היי כולם, אני אולי וברוכים באים להערות שלי. טוב, אז היום בסרטון אני הולכת לצאת לכם סרטון שהוא הולך להיות ממש ממש כיפי גם בשבילי. ואני יכולה לתת לכם רמז פה. אם ניחשתם נכון, אז כן, היום אני הולכת לאכול יום שלם כמו בילי אייליש. אז מי שלא יודע, בילי אייליש היא אחד מהאנשים האהובים עליי בכל העולם הזה. וסלחו לי על הקול שלי, אני טיפה מצוננת וזה לא קורונה, אל תדאגו. בילי אייליש היא הבן אדם הכי מקבל בעולם. היא גם טבעונית, מי שלא יודע. Dude, animals, bro. Like, well, I just don't understand the point. Why would you eat an animal when you could eat some chips? Like, it doesn't make sense to me. And it's just like, I don't know. People sort of come up with excuses on like, you know, all animals die anyway. Like, bro, we die anyway. You wouldn't kill me because I'm gonna die eventually. Like, that doesn't make any sense. מה שאומר שי. יש די קל לאכול כמוה, כי בואו, אני גם טבעונית. ואפילו היום שמתי את החולצה שלה ככה בשביל הסרטון. האמת שעשיתי עליה אתמול מחקר ממש גדול הלילה. ישבתי איזה שעתיים וחיקרתי מה היא אוכלת, מה שהיה ממש קשה, כי לא כתוב את הרוחות שלה ממש. האמת שבהתחלה, סתם קפץ לי הרעיון לראש, כאילו רציתי לעשות סרטון שאני משהו בילי אייליש, ואז אמרתי, אוקיי, אני אוכל כמוה, נראה לי הכי פשוט. אז ככה בדקתי בגוגל מה היא אוכלת, ואז יש עוד אנשים ביוטיוב עשו את זה בחול. עכשיו, אני לא תכננתי את זה, אני חשבתי שאני מקורית. אני ראשונה בארץ עושה את הסרטון הזה, אז כאילו, נו קרדיט אם אתם עושים את זה. בבקשה. אז יאללה, עכשיו אנחנו הולכים לסופר, ובואו איתי לתחנה הראשונה שלנו היום. תראו, זה כבר מטומטם, אבל אני שוקלת אם לקחת את הכובע של בילי אייליש. כאילו, תראו, אם אני אשים את הכובע הזה לקניון ככה לסופר, זה יהיה כאילו נורמלי, לא? זה לא... זה מכוער, לא? של אלבום. ואני מתה על זה. וזה מושלם ואני עשיתי את זה. הגענו לסופר, ועכשיו עם הלב. בילי אייליש ממש אוהבת אבוקדו, מי שלא יודע, אז אני צריכה... וואי, שקט. אני צריכה לקחת מלא אבוקדו. אז בואו ניקח אבוקדו. It was at this moment that he knew. He fucked up. אין בסופר אבוקדו, אז אני לא יודעת מה אני הולכת לעשות. אני צריכה עכשיו לחפש במקום אחר. אני הולכת להכין בוריטו היום, אז אני הולכת לקחת, נראה לי, שוויט, אז אני נראה לי אקח את זה, שוויט צ'ילי הזה, אני לא מוצאת שוויט שחורה, אז זה הכי קרוב לשחורה, זה שוויט אדומה כזאת, עם כל מיני, זה חריף, ואני לא אוהבת חריף. אז נראה לי שאני אקח את זה. אקח גם טופו, כי אני חושבת שנגמר לי, אז אני אקח פשוט טופו בטעם טבעי. טורטיות, ועכשיו אני צריכה למצוא טורטיות שהן ללא גלוטן, כי בילי אייליש אלרגית לגלוטן, אז אני צריכה למצוא. אז חיפשנו בשתי מקולות ולא מצאנו אפילו אבוקדו אחד. אז אנחנו הולכות עכשיו למקולת שהיא ממש רחוקה מהבית שלנו, שזה 10 דקות הליכה, רק בשביל לחפש אבוקדו. הגענו למקום שהוא הזדמנות האחרונה שלנו, זה מקום שהוא במיוחד לפירות וירקות, אז נקווה שיש פה ונחזיק אצבעות. פשוט לא מאמינה, ניקה, יש לך משהו להגיד? לא. האבוקדו הזה עלה 60 שקל. What the fuck, 60 שקל האבוקדו, אז אני ביטלתי, סליחה, בילי. סוף סוף הגענו הביתה, ואני פשוט באלם, אנחנו היינו שעתיים בחוץ, עברנו ב-6 סופרים בשביל לחפש אבוקדו, וגם לא מצאתי אותו. אם אז עכשיו אני אצא לכם את כל מה שקניתי. עוד אז ראיתי בננה. קניתי טופו, קניתי גם שני תפוחי אדמה כאלה גדולים, למרות שיש לי בבית, אבל קניתי עוד למקרה ואני אצטרך. קניתי יוגורט סויה כזה, קניתי אננס קפוא, שהוא כבר לא כל כך קפוא מרוב הזמן שהיינו בחוץ בשמש, כי בילי ממש אוהבת גם אננס קפוא, כזה שוויט כזאת, הראיתי לכם בסופר. רוצה להגיד שהאתגר הזה הולך להיות די קשה, גם כי היא גרה בחול, והדברים שהיא אוכלת נמצאים בחול, ולא מצאתי כל כך הרבה אפשרויות בארץ. באמת שחיפשתי במשך המון המון זמן גם טורטיות ללא גלוטן, ולא מצאתי, אז אני צריך לאכול עם גלוטן טורטיות, כי אין לי כל כך אוכל, כאילו כל מה שחיפשתי, באמת אתם ראיתם, אני עברתי ב-6 סופרים, ובאמת שלא מצאתי כלום, אני כאילו ממש מבואסת, אבל אין לי מה לעשות. אז בוקר אני נראה לי אשתמש ביוגורט סויה הזה, שאני ממש אוהבת אותו, ואני פשוט אשים בו אננס, בננה ועוד איזה פרי שיש לי בבית. מה שיצא לי, עכשיו אני הולכת לטעום. זה ממש טעים. אוקיי, אז הבר הזה שהיה מאוחד בוקר, ממש בא לי קפה, מי שלא יודע אני שותה קפה.
אני חולה על קפה קר, בעיקר קפה קר, וראיתי איזשהו רעיון של בילי, אם אני אמצא את הקטע אני אשים לכם, שמשהו ממש אוהבת קפה של קפה קר כזה עם קרמל, והשתה אותו עם חלב סויה, גם אני שותה עם חלב סויה, זה החלב הכי טעים לדעתי. אז עכשיו אני הולכת להכין לי קפה קר, אין לי קרמל בבית וגם לא צריך להכין, אז אני פשוט אשתה קפה קר. אז ככה, תכננתי לי בינתיים בראש מה אני הולכת לאכול לארוחת צהריים, ערב ונשנושים וזה, ואני יודעת כבר מה אני הולכת לעשות. עכשיו כבר שעה בערך 3:45 ועוד לא אכלתי צהריים, אז נראה לי הגיע הזמן, כאילו אני די רעבה. הטורטיות האלה, אמרתי לכם, אני לא מצאתי טורטיות ללא גלוטן, אז אני פשוט אשתמש בזה ובשואית הזאת שקניתי, וטופו, אני הולכת לעשות, נראה לי טופו צלוי, אלא אם כן אני אמצא מתכון לטופו אודי כזה, היא עובדת בנוסח אודי או משהו כזה. טוב, אני החלטתי שם טופו, אני פשוט הולכת לעשות אותו כזה צלוי עם כל מיני תבלינים ושמן וזה. טוב, חתכתי טופו לריבועים כאלה, ועכשיו אנחנו נתגן את זה עם שמן ונוסיף תבלינים וכאלה. תרטייה ולחמם אותה במיקרו לאיזה 10 שניות, ואז בפנים נשים את השווית הזאת. זה הבוריטו שלנו, זה לא בדיוק בוריטו, זה לא תרטייה עם שווית, אבל לפעמים שקראתי באינטרנט, בהתחלה כאילו באתי לשים כל מיני ירקות, ואז ראיתי שהיא ביקשה בטאקובל רק 20 בוריטוים רק עם שווית. What is your strange addiction? Do you have one? My strange addiction? Burritos. הלכתי גם בצל, אמרתי שנכניס בצל ככה. לא יודעת אם זה קשור, אבל לא יודעת, בצל תמיד מוסיף, לא? יש פה ריח ממש ממש טוב, זה נראה ממש טוב, תביאי את הבצל, זה נראה לי עכשיו אני אוסיף כזה קצת תבלינים. זה מוכן, וזה יצא בריח מושלם, כי בא לי כבר לאכול את זה, אז נראה לי פשוט עושים את זה עכשיו בצלחת נפרדת, זה מוכן. טוב, אני עוד שלא לא פתוקני בשבילית, אבל זאת ארוחת צהריים שלי. זה נראה ממש ממש טוב, כאילו, במציאות נראה אפילו יותר טוב. טוב, עכשיו הגיע הזמן למבחן הטעם, אני אחרי לטעום קודם את הטופו, אז... הוט! זה ממש ממש טעים. אין לי שמץ, איך אני אמורה לאכול את הבוריטו? נראה לי, אני אעשה כזה... ככה... אוי, זה נקרא לי. Very spicy. אוקיי, אז עבר מלא מלא זמן כבר מאז שאכלתי, עכשיו שש. ועכשיו אני רוצה שנכין עוגיות, והנה נויה פה. שלום. שם שלא יודע, גם נויה טבעונית. אז עכשיו אנחנו יכולים להכין עוגיות, עוגיות שוקולד וחלבונים, טבעוניות וללא גלוטן. וניקה גם פה, את רוצה להגיד שלום? שלום. כל המשפחה. אז עכשיו אנחנו נוציא את המרכיבים, נראה לכם מה צריך בשביל זה. המרכיבים עכשיו אני אגיד לכם. וכן, יש פה קמח עם גלוטן. בגלל שהייתי בטוחה שיש לי קמח שיבול שועל בבית, אבל אני מסתבר ואני ממש מצטערת, אבל זה מה שיש לי. אגב, בסוף כן, השתמשתי בקמח ללא גלוטן, מצאתי בבית שלי בסוף, והשתמשתי פשוט להוציא עליי לכם. מצריך סוכר, או סוכר חום או סוכר לבן, לא כזה משנה. קמח, איזשהו קמח שאתם רוצים. קצת מלח, חלב, שקדים או סויה. איזשהו חלב צמחי כאילו, חימה בוטנים, סודה לשתייה, תמצית וניל, שוקולד מריר ומחמאה. טוב, עכשיו שמנו קמח. שלושת רבעי כפית סודה לשתייה. טיפה מלח. סוכר. אמורים כוס, אבל אנחנו שמים פחות. לא צריך שלוש. אוקיי, זה היבשים. עכשיו צריך להכין את התערובת של הרטוב. חימת בוטני, חימת בוטני. איך? 100 גרם מחמאה. צריך 100 גרם, אבל אני ממש לא שמה 100 גרם, כי זה נראה לי הרבה יותר מדי. ככה. אני שמה בערך 50 גרם, קצת יותר. ככה. לא. אתם לא רואים מה הולך פה. אני כן. תראו. אוי, שיט. שיט. שתי כפיות תמצית בעיניים.
אחת, שתיים. טוב, שמתי חלב שקדים. טוב, עכשיו את היבשים צריך להעביר לתוך הרטובים. טוב, לקחתי כמה קוביות שוקולד מריר, ועכשיו אנחנו נשים בכל אחד כזה, ככה ונדחוס שיהיה לנו הפתעה. טוב, אנחנו באנו לגינה, ואנחנו הולכות עכשיו... הולכות עכשיו לטעום את העוגיות שיצאו, ככה הן נראות. הן נראות מושלם, יש להן ריח מדהים. ויאללה. סתם. אחד מהעוגיות האלה, כי קראתי באינטרנט ורשום שביליה יש בזמנה פנוי, בקושי יש לה זמן פנוי, אבל שיש לה זמן, אוהבת להכין עוגיות שוקולד וחמאה בודדים. טוב, היוש לכולם, אז אני מנהל עכשיו בדרך לארוחות הערב שלנו בארקפה, הולכות לבית קפה, ושם אני זוכרת שיש כרך אבוקדו שאני ממש ממש אוהבת, אז אולי פה יהיה לי הזדמנות לאכול אבוקדו. ממש מקווה שכן, כי אני חייבת אבוקדו. אנחנו הגענו לארקפה, ואנחנו הולכות להזמין את הרוסטיק אבוקדו הזה, שאני יודעת שהוא ממש טעים, כבר אכלתי אותו כמה פעמים, וזה מגיע כזה חצי, אני אבקש לחם ללא גלוטן, ונויה גם מזמינה את זה, ואנחנו רוצות גם צ'יפס, כי אני יודעת שבדיוק ממש אוהבת תפוחי אדמה, אבל לפי מה שאנחנו רואות אין פה צ'יפס, אז אנחנו עכשיו נשאל, ואם לא ניקח רק את זה. אז זה האוכל שהזמנו, בעצם כריך אבוקדו. יש פה אבוקדו בכל מיני ירקות, וזה לחם ללא גלוטן. ושנויה, פשוט לחם דגנים. וזהו, זה נראה ממש טעים, ואני מכירה את הכריך הזה כבר, אז טוב. סיימנו לאכול גם ממש ממש טעים, ועכשיו שלנו, וכן. לא אמרתי, אבל פה חזרתי די מאוחר, ואז כזה אמרתי שיש לי מאץ' לצ'יפס ולא צילמתי, אז כן, הכנתי פה צ'יפס. יאללה, יש לי צ'יפס, אז אני אשים לי בסנור. קנט, לקחתי גם תפוח ירוק. זה לא כזה קשור עם הצ'יפס, אבל בינתיים אנחנו נחכה לו, יש פה צ'יפס. ושמתי מלח וקטשופ, כי לפי מה שהבנתי, אוהבת לצ'ול בקטשופ. וכן, אז זהו נראה לי, זה הארוחה האחרונה שלי להיום. טוב, אז זה היה סוף הסרטון. בעצם אני סיימתי היום את האתגר שלי של לאכול יום שלם כמו בילי אייליש. את האמת שהאתגר היה די פשוט. אני ציפיתי שהוא יהיה קצת יותר קשה, כי גם די הסתבכתי בסופר, כמו שאתם ראיתם במהלך הסרטון. ובסוף הצלחתי לאכול כל מה שרציתי, והכרתי כל מיני מתכונים חדשים, שעכשיו אני הולכת לנסות אותם גם. אני ממש לא שקווה שנהנתם. אם אהבתם, תנו לי לייק, וכמובן תרשמו להראות אם אתם עדיין לא נרשמתם. ותעזרו להגיע ל-1500 רשומים. אנחנו ממש ממש עוד קצת בדרך לשם, ובואו תצטרפו למשפחה שלנו. אז כמובן, תגיבו למטה, אם אהבתם את הסרטון, ואם אתם רוצים עוד סרטונים שאני אוכלת כמו אנשים מסוימים. וזהו, אוהבת אתכם מלא מלא מלא, נתראה בסרטון הבא.